שלום וברוכים הבאים. היום אנחנו נכנסים לעומק של מסמך ובכן, הוא קורא תיגר כמעט על כל מה שאנחנו חושבים שאנחנו מבינים לגבי המציאות. המסמך הזה נקרא מודל הזמן הרפלקטיבי, והוא מציג טענה שכמעט קשה להחל, שהעולם סביבנו הוא לא בדיוק מה שהוא נראה. אנחנו הולכים לפרק כאן מקרה מבחן אחד שמגיע ממקום שלא הייתם מצפים לו, וננסה להבין יחד אם יש פה משהו אמיתי, או שכל הסיפור הוא פשוט צירוף מקרים יוצא דופן. בואו רגע נעצור וניתן למשפט הזה לשקוע, כי הוא בעצם נקודת המוצא לכל מה שנראה מכאן והלאה. זה לא סתם אמירה פילוסופית באוויר. התיאוריה הזאת טוענת הלכה למעשה שהעולם הפיזי, המוחשי, כל מה שסביבנו, הוא בסך הכל תוצר של מבנה מידע בסיסי יותר. תחשבו על זה כמו קוד תכנות למציאות. והמסמך הזה, הוא טוען שיש לו את ההוכחה המתמטית לזה. וכאן החקירה שלנו מתחילה. לא באיזו מעבדה מתקדמת, לא במצפה כוכבים, אלא מול נטפליקס, על הספה. החוקר צופה בתוכנית הזו, בונקר המיליארדרים, ובאחת הסצנות, העין שלו נתפסת על פרט שנראה שולי לחלוטין, קוד של כספת. הוא כותב במסמך, ואני מצטט, מילה במילה, ידעתי שהמספר הזה לא סתם, שהתודעה לוכדת את שומת ליבה. גם פה יש ביטוי רפלקטיבי של הזמנים והזהות שלי. כלומר, הוא הרגיש שיש שם משהו. וזה המספר, 3, 1, 1, 0, 2, 0, 0. על פניו רצף ספרות אקראי לחלוטין, אבל לפי המודל שהוא מציג, זו לא סתם שרשרת מספרים. זו פיסת מידע גולמי, נקייה, שממנה הכל יתחיל להתפנח. זה המפתח לכל התיק הזה. אז איך בכלל אפשר לפענח מספר כזה? מה עושים איתו? כאן נכנס לתמונה כלי עתיק שנקרא גימטריה. הרעיון הבסיסי הוא שלכל אות בעברית יש ערך מספרי. זה מאפשר להמיר מילים ואפילו משפטים שלמים למספרים שאפשר לנתח. אבל, וזה טוויסט קריטי כאן, החוקר לא משתמש בערך המספרי של המספר עצמו, אלא בערך הגימטרי של האופן שבו המספר נאמר בעברית. זה פרט קטן, אבל הוא משנה את כל התמונה. וככה זה נראה בפועל. המספר הגולמי, 3110200, מתורגם למילים. והמילים האלה, 3110200, כשמחברים את הערך הגימטריה של כל אות ואות, מסתכמות בדיוק במספר הזה, 2637. 2637. זה קוד הגימטריה שלנו. תזכרו את המספר הזה, הוא נקודת המוצא של כל החישובים שעומדים להגיע. אוקיי, אז הנה מפת הדרכים שלנו לחקירה. קודם כל, הגדרנו את האנומליה, המספר עצמו. שנית, נציג את נקודות העיגון, אלה הנתונים המוכחים בתיק, המטרות שאנחנו מחפשים. שלישית, נצלול עמוק לתוך ההוכחה הנפרשת, החישובים עצמם, שלב אחרי שלב, ולבסוף נגיע אל פסק הדין, וננסה להבין מה כל זה אומר. יפה. אז לפני שמתחילים לפצח את הקוד, כל חוקר חייב להניח על השולחן את העובדות הידועות מראש, הבסיס. החוקר קורא להם עוגנים. אלו נתונים אישיים וקבועים, מעין טביעת אצבע מספרית שלו. אלו הן המטרות שאנחנו נחפש בתוך הקוד. כל קשר, כל חיבור בין קוד הגימטריה לבין העוגנים האלה ייחשב לממצא משמעותי ביותר. בואו נעבור על הנתונים האלה, אחד-אחד, לאט כדי שהכל יהיה ברור. ראשית, הערך הגימטרי של השם המלא של החוקר הוא 612. נתון שני, עוגן אישי קבוע שהוא יצר לעצמו, 116. אחר כך, מספר הדירה שלו, 58. שנת הלידה, 1982, והשנה הנוכחית שבה נערך הניתוח, 2025. ולבסוף, נתוני המקור של כל הסיפור הזה. הערך של המילה נטפליקס הוא 339. הערך של שם התוכנית בונקר המיליארדרים הוא 908, והערך של הביטוי קוד כספת הוא 670. אלו כל העובדות הידועות בתיק. עכשיו השאלה היא, אם הקוד שלנו יודע אותן גם כן? ועכשיו אנחנו מגיעים לרגע האמת הראשון. השאלה פשוטה, אבל התשובה שלה יכולה לשנות הכל. האם יש קשר כלשהו בין קוד הגימטריה שמצאנו, 2637, לבין העוגן הכי בסיסי של זהות אנושית? השם? זה המבחן הראשוני. אם אין פה כלום, הכל נופל. אוקיי, הנה המשוואה הראשונה, שיא הפשטות. החוקר לוקח את קוד הגימטריה, 2637, וממנו הוא מחסיר את השנה הנוכחית, 2025. השאלה היא, מה מתקבל מהחיסור הפשוט הזה? 612, אני אשתוק לרגע. זה
זה פשוט מדהים. התוצאה היא לא מספר קרוב, הוא לא בערך, זה בדיוק אבל בדיוק על הספרה, הערך הגימטרי של השם המלא של החוקר. פגיעה ישירה בול במטרה הראשונה והכי חשובה. זו ההתאמה שהופכת את כל הניתוח הזה ממקריות פוטנציאלית למשהו שדורש חקירה הרבה יותר מעמיקה. אבל זה היה רק החימום. ההתאמה הזו היא רק ההתחלה. עכשיו הניתוח נהיה עמוק יותר. החוקר חוזר למספר הגולמי המקורי, 31-10-20 מולכו, ועושה משהו חדש. הוא מפצל אותו לשני הרכיבים הבולטים שלו, 311 ו-200. שני החלקים האלה הולכים לשמש עכשיו בסיס לחישוב הרבה יותר מורכב, כזה שישלב את כל נתוני המקור שראינו קודם. אוקיי, בואו נעקוב אחרי החישוב הזה לאט, שלב אחרי שלב. שלב ראשון. הוא מחבר את שני חלקי הקוד, 311 ועוד 200. הוא מקבל 511. שלב שני, לערך של קוד כספת שהוא 670, הוא מוסיף את התוצאה הזו, 511. הוא מגיע ל-1181. שלב שלישי, מהמספר הזה הוא מחסיר את הערך של שם התוכנית, בונקר המיליארדרים, 908, ונשאר עם 273. ועכשיו לשלב האחרון. למספר הזה הוא מוסיף את הערך של נטפליקס, 339, והתוצאה הסופית באופן מדהים היא שוב 612. היי שם, דרך חישוב אחרת לחלוטין שמשתמשת בכל נתוני המקור ומובילה לאותה תוצאה מדויקת. זה כבר לא נראה מקרי. אז ביססנו את הקשר לזהות. אבל האם הקוד הזה מכיל רק את השם? או שאולי הקשרים האלה מתרחבים גם לממדים אחרים, כמו זמן, כלומר, הגיל של החוקר, או מקום, כמו מספר הדירה שלו? בחלק הזה, החקירה הופכת להיות עוד יותר אישית, עוד יותר ספציפית. וכאן אנחנו מגיעים לעיקרון קריטי בכל ניתוח נתונים רציני, אימות צולב. אם אפשר להגיע לאותה פיסת מידע אישית, במקרה הזה, הגיל, משתי נקודות מוצא שונות לחלוטין, זה מחזק באופן דרמטי את הטענה שלא מדובר בצירוף מקרים. אנחנו עומדים לראות עכשיו שתי משוואות נפרדות לחלוטין, ששתיהן באופן בלתי תלוי מצביעות על אותו מספר בדיוק. בואו נפרק את זה, משוואה אחרי משוואה. נתחיל עם משוואה 3. בצד ימין, לוקחים את קוד כספת, 670, ומחסירים ממנו את סכום חלקי הקוד, 511. התוצאה היא 159. מהמספר הזה, מחסירים את העוגן הקבוע של החוקר, 116. והנה זה. מקבלים 43. גילו המדויק. עכשיו נסתכל על משוואה 4, גישה שונה לגמרי. מחסירים את הערך של נטפליקס, 339, מהערך של בונקר המיליארדרים, 908. מקבלים מספר חדש, 569. עכשיו, מהערך של השם, 612, מחסירים את התוצאה הזו, והתוצאה, שוב, 43. זה לא יאמן. שתי הדרכים שונות לגמרי, עם נתונים שונים, מובילות בדיוק לאותה פיסת מידע אישית. הרגע גילינו מספר חדש, 569, שהיה תוצר ביניים בחישוב הקודם. חוקר טוב לא מתעלם מממצאים כאלה, אלא שואל, האם למספר הזה יש תפקיד נוסף? האם יכול להיות שהוא לא סתם מספר, אלא מעין גשר מתמטי שמחבר בין שנת הלידה של החוקר, העבר שלו, לבין השנה הנוכחית, ההווה שלו? והתשובה? פשוט מהממת. שימו לב לחישוב הזה. שלב ראשון, לוקחים את שנת הלידה, 1982, ומחסירים ממנה את המספר החדש שגילינו, 569. מקבלים 1413. שלב שני, לוקחים את השנה הנוכחית, 2025, ומחסירים ממנה את התוצאה הקודמת, 1413, ומה מתקבל? שוב, 612. השם. המספר 569 מתפקד כמפתח מדויק שמחבר בין נקודת ההתחלה של חייו לבין נקודת הזמן הנוכחית, ומוביל בחזרה לזהות הגרעינית שלו. ומה לגבי המיקום הפיזי? הכתובת? האם קוד הכספת הזה מכיל גם את מספר הדירה, 58? בואו נבדוק. במשוואה 6, החישוב ישיר להפליא. מחסירים את ערך השם, 612, מערך קוד כספת, 670, התוצאה, 58. בום. מדויק. אבל האם יש דרך נוספת לאמת את זה? נסתכל על משוואה 7. כאן הדרך קצת יותר מורכבת. מקוד הגימטריה המלא, 2637, מחסירים את קוד כספת, 670, ומקבלים 1967. עכשיו מהשנה הנוכחית, 2025, מחסירים את התוצאה הזו, 1967, והתוצאה, שוב, 58. עוד אימות צולב מושלם, הקוד מכיל גם את המיקום. המשוואה הזו היא משהו מיוחד. היא סוג של בדיקת עקביות פנימית, לולאה שמאמתת את עצמה. בואו נעקוב.
הוא לוקח את קוד הגימטריה, 2637, מחסיר ממנו את השם, 612, וגם את העוגן, 116. התוצאה היא 1909. עכשיו, הוא לוקח את השנה הנוכחית, 2025, ומחסיר ממנה את המספר שקיבלנו, 1909. ומה חוזר אלינו? בדיוק, 116, העוגן. במילים אחרות, הוא ישתמש בעוגן כדי לבודד מספר, ואז ישתמש במספר הזה כדי למצוא בחזרה את העוגן. זו הוכחה שהמערכת עקבית לחלוטין מבחינה לוגית. אנחנו מתקרבים לסוף מסע הוכחות המתמטי. נשארה לנו עוד משוואה אחת, בדיקה אחרונה, שמטרתה היא לחזק את אחד הממצאים המרכזיים שראינו קודם. זה כמו החותם הסופי שנועל את שלמות הנתונים. והנה זה, האימות הסופי. לוקחים את קוד הגימטריה המלא, 2637, ומחסירים ממנו את שנת הלידה, 1982. מקבלים 655. מהתוצאה הזו מחסירים את ערך השם, 612, והמספר שמתקבל הוא 43, הגיל. זוהי דרך שלישית, ייחודית ובלתי תלויה, שמובילה לאותו נתון אישי בדיוק. בשלב הזה, הטענה לצירוף מקרים סטטיסטי הופכת לקשה מאוד, מאוד להגנה. אז בואו נסכם את מה שראינו פה. מספר 1, 310200, שנלקח באופן אקראי לחלוטין, לכאורה, מתוכנית טלוויזיה. המספר הזה פוענח באמצעות גימטריה. והקוד שנוצר באמצעות סדרה של פעולות מתמטיות פשוטות הצליח לחשוף את השם המלא של החוקר, את גילו המדויק, את מספר הדירה שלו, קבוע אישי שהגדיר מראש, ואפילו יצר קשר מתמטי בין שנת הלידה שלו להווה. כל פיסות המידע המרכזיות שמרכיבות את הזהות שלו נמצאו מקודדות בתוך מספר אחד. וזה משאיר אותנו עם השאלה המרכזית. השאלה שכל הניתוח הזה מעלה בסופו של דבר, האם ייתכן שכל זה הוא צירוף מקרים אסטרונומי, פריקת קשרי סיבתיות ברמה של לא תאמן, או שאולי ההסבר שונה לחלוטין? אולי, כפי שהמסמך טוען, המידע אינו מתאר את המציאות, אלא יוצר אותה, ושהתודעה האישית שלנו משחקת תפקיד פעיל בארגון המידע הזה. זו שאלה עמוקה, והנתונים שהוצגו כאן, לפחות במקרה הזה, מציעים תשובה מאוד לא שגרתית.